שעה? יאללה, אל תעצור את ההחלטה. ואני מעגלת, ב10. 7 דקות, בסדר? עד 37. אהלן, כי אין קאץ' פרייז אחר. נטע לא עומדת במשימה. מתחת. סתם אנחנו שוכחות. הפודקאסט יפשוט רגל עד שאני אמצא קאץ' פרייז. יש לי בעיה, מה נעשה שיש לי בעיה? מה נעשה? בסדר. תראי, אני רוצה לדבר איתך על אנשים שהם בלתי נסבלים, אבל לא כמו הפרק אז שדיברנו, הגדרנו מי הוא אדם בלתי נסבל, את זוכרת? אז לא בקטע הזה, דווקא זה קשור לעולמות שלך, אז נראה לי יהיה לך הרבה אינפוטים, ואני אתחיל מדוגמה בחתונמי, אין כמו חתונמי בשביל לתת דוגמאות על החיים, באמת? כן. נכון? כן. אוקיי, אז יש את הזוג הזה, איילה ושחר, שהם שניהם מטפלים. כאילו מה זה מטפלים, נדייק את זה, הוא עושה מעגלים של נראה לי מכורים, גמילה מסמים, כן, והיא משהו שרה בכל מיני דברים. לא, היא שרה. דרך הכל. נכון, דרך הכל. משהו כזה, יש לה שם, קוראים לזה. כן, אבל בכל מקרה שניהם מעולמות הטיפול. עולמות הנפש, לא יודעת אם הטיפול. אוקיי. כן, כי לא יודעת. התפתחות ישרת וכל זה, אוקיי? סליחה. התחום שלי. לא, גם התחום שלי, תכלס, גם כושר, נכנס בתוך התפתחות אישית. אבל, אוקיי. הם כל הזמן עסוקים בשיח, הם כאילו באמת השיח. כאילו הם לא מדברים כמו בני אנוש, הם כל הזמן, לא, הוא מנתח אותה, היא מנתחת אותו. רגע, בוא ננתח את הסיטואציה, רגע, בוא ננתח את זה. בוא ננתח, מנתחים, לא מדברים על כלום חוץ מניתוחים. עכשיו, אי אפשר לחיות ככה, שכל הזמן בן אדם מנתח אותך, לפעמים האובר ניתוח, מתיש. מה זה מתיש? אתה גם לא בהווה, אתה לא בסיטואציה. עכשיו, היה קטע שהוא אמר, בפרק האחרון, כזה, הוא אמר לה בתכלס שהוא לא נמשך אליה. בתכלס היא פשוט, הוא מאוים ממנה, זה הכל. נכון, שאני מבינה מה אתה נמשך אליה מאוד. בלבל את המוח פשוט, סליחה. אני גם אמרתי לך שלדעתי זה גם עניין שהוא בדיוק חווה אובדן, והוא באבל, ואין לו בדיוק חשק מיני, והוא נלחץ מזה גם. לא משנה. אבל הוא יושב בזה עם המטפל, שאני אוהבת את המטפל, שכחתי איך קוראים לו גלעד. גלעד, עשיתי לו חיפוש. חיפשת אותו? בדיוק, בדקתי מה הוא עושה, בדקתי את ההכשרות שלו. נו, ספרי לנו. למרות שהוא פסיכולוג קליני, אנחנו מחבבות אותו. נכון. הוא פסיכולוג קליני, שתדעו. אבל שהוא לא קלאסי. הוא לא מתנהג כמו קלאסי. תראי, כן, הייתה לי בעיה עם יציאה אחת שלו, שהוא אמר כאילו, זה לא ממש יצא עליו, כאילו, תינן של תפאורה, כן, על הבקבוק מים שהוא רצה לשתות או whatever. עכשיו, הבנתי שהיה לך פה משהו כאילו שלא יכולת לשאת את הפייקיות של שחר באותו רגע, בסדר? אבל אתה עדיין מטפל שמור על פסן כפרה, כאילו התערבבת קצת. כאילו התעצבן. היה רגע שהוא התעצבן, וראו שהוא התעצבן, והוא קצת התערבן. ואת אומרת, זה מקום של מטפלת, אתה לא מתעצבן. אסור לך להתערבב. עד כדי כך רגשי. כן, הוא התערבב קצת. אבל חוץ מהרגע הזה, את שאר הסצנריו הוא החזיק מאוד מאוד טוב, קצת היה תוקפני לפעמים. מצד שני חסר לנו הרבה מידע, וזו עריכה מגמתית, ואנחנו לא יודעים מה הקשר שהיה ביניהם לפני כן, איזה רמת פתיחות הם הגיעו, אני לא יודעת, אוקיי? אז שמה את זה גם סבבה, אז שחר שמה כאילו אמר כן, גם אם זה לא יצא מזה כלום, אז עדיין אני בהתפתחות, ואני לומד כל הזמן, ואני מתפתח, ואני לומד, וזה היה נורא אגואיסטי. אבל זה היה גם קאבר, זה היה התנהגות שטח, זה לא באמת היה מה שהוא אמר. בסדר, הנה, את כבר מנתחת אותו? לא, כי זה לא באמת מה שהוא אומר, את מבינה? זה שהוא מנסה להסתיר את זה שהוא בתכלס רוצה להישאר בתהליך, אבל הוא לא רוצה כי הוא חותר נגד האגו שלו, הבנת? אז הוא אמר לו, לא, אבל אנחנו עדיין לומדים, וכיף לנו, ועובדה שכשגלעד תפסת בשקר, ואמר לו, אוקיי, אז בוא נסגור את הבסטה, אם אתם רק לא באתם פה לתוכנית זה, אז אמר, לא, מה זה אומר? שהוא מושקע, מעבר להתפתחות. סבבה, אבל כאילו כשהוא אמר את זה, זה מה זה חרה לי, כי אמרתי, יש משהו באנשים האלה נורא נורא אגואיסטי, זאת אומרת, הוא הוציא אותה מהמשוואה, אבל הוא עובר התפתחות אישית, בזמן שהוא כאילו מתייחס אליה פחות יפה, או פחות כאילו נותן לה מקום, או אפילו לא רואה אותה. עכשיו, מרוב שהוא עסוק בהתפתחות אישית של עצמו, בדיוק, אז הוא ממש פשוט אגואיסט, ויש משהו כזה בעידן הזה של כל אחד מאיתנו בהתפתחות ובתהליך, שהופך אותנו לנורא אגואיסטים, נורא לא מתחשבים באנשים אחרים, כי אני במסע שלי, ואני לומד על עצמי, אבל כאילו מה עם האנשים האלה שנכנסים, הם תפורה, וגם זה הוא אמר לו, כאילו גלעד, כאילו מה, היא תפורה בתוך הסיפור של שחר שהוא מתפתח אישית, כן. זה משהו שחרה לי בזה, ואני רואה את זה כתופעה רחבה יותר. אבל הוא קצת הפך להיות מדי הזהות המקצועית שלו, זאת הבעיה במקרה שלו. נכון. הוא קצת הפך מדי לחיים, כאילו, שחרר, במיוחד שאתה בא לעשות זוגיות, זה לא המקום,
זאת אומרת, תדעו לעשות אדפטציות, זה כמו שאני לומדת טיפול, ואני לומדת טיפול לצד מטפלים, זאת אומרת, עכשיו אני בהתמחות, כן, CBT Act, ואני לצד מטפלים, כל אחד עם הוותק שלו, מהתחום שהוא מגיע ממנו, whatever, בסדר? כן. ואחד הדברים הראשונים שאמרתי לחברי הלימודים שם, שבהפסקות היינו יושבים, היה שם אחד שהיה כל הזמן מנצח אותנו, בהפסקה, אוקיי? שימי סינון שמה, סבבה? עכשיו, זה לא סטינג, חיים זה לא סטינג. יש לי הפרדות מאוד ברורות, אני מאוד משתדלת לעשות את זה. בואי, את חברה שלי, את פרקשה שאני מתחת אותך ביום יום, אמיתי עכשיו. אם את שואלת אותי דעתי, אז אני אגיד לך, אבל אני לא... יש לנו שיחות, ויש לנו שיחות, אבל את יכולה להיות איתי בסיטואציה. בדיוק. את יכולה לבלות איתי ולא לנתח אותי. אבל כי זה שיחות עומק שלנו גם, אנחנו נהנות מהשיחות עומק, אבל אני לא יושבת עם ברוך, בן זוגי, ומנתחת אותו, איפה זה פגש אותך, יפה שלי? אוקיי? לא, כשאנחנו רבים באמצע הזה. כן. אז כאילו, אמרתי אז לבחור בלימודים, כפרה כשאנחנו בהפסקה, תשחרר את הניתוח. כן, תהיה גם קצת בהפסקה. חיים, תשחרר, בוא אל תביא עליי, בסדר? לא, נטרל ניתוח. אז אני ממש יכולה להבין את זה, כי אני ממש בתחום, ולפעמים אני ברוויה מוגזמת של זה. גם אני, כאילו, כשאני בפגישות של ההתמחות, איפה זה פגש אותי, איפה זה פגש אותך, איפה זה פגש אותנו, סבבה, ואחרי זה אני צריכה קצת כאילו לצאת מהסיטואציה הזאת, כי זה היה קשוח מדי, זה היה חופר מדי. כן. כאילו, פשוט צריך לדעת להפריד בין הדברים שלנו בחיים עד כמה שאפשר. לא אומרת שלא יהיו זליגות, אבל קצת לתפוס את עצמנו בתוך זה. וכשאתה עושה זוגיות, אתה לא צריך כל הזמן לדבר על היותך עושה זוגיות, סליחה. את לא שמת לשתק? ממש חוצפה. בזמן הפרק? בושה. תאמיני לי, אין בושה יותר. לא, אבל זה באמת העניין, זה בדיוק התופעה. זאת אומרת, לפעמים אנשים עסוקים אובר בניתוח, אובר באיך, ולמה וכמה. נכון, וזה מתקשר ללנהל תדמית. זה מתקשר בכל הזמן להיות מוחזק, וכאילו לדייק את מה שאני אומר, וגם הוא שמה, סליחה שאני נותנת את שחר הזה, זה לא תתנצלי, הוא פשוט שם את עצמו, ממש, בפריים טיים, כפר, כדי שננתח אותו, יפה שלי, אנחנו נדבר יפה שלי, ממש, אז תקשיבי, אז הוא שמה, כאילו, ברח לי כמה חשבה, אין לי כוח למוח שלי, מה אמרתי, כן, זהו, מה אמרתי? אמרת שהוא שם את עצמו, הוא יושב שם והוא כל הזמן מוחזק, התחלת להגיד שזה נכון, הוא כל הזמן בדמות, והוא כל הזמן מנהל אותה, והוא כל הזמן גם אומר, לא, אני לא יכול לדבר עכשיו, אני צריך 5 דקות. לא, אלוהים, תדבר 5 דקות, תוך דקה עוברים את הפרדה. גם מולה, אפילו כשהם היו בבית, והוא רצה לעשות איתה שיחה, זאת אומרת, זה מגיע ממקום לא אמיתי ולא אותנטי, מה שנקרא, כי הוא... יש מצב שהוא בא לקדם את עצמו, ואת העסק שלו, יש גם יכול להיות. וואו, לא חשבתי על זה, אבל ממש יכול להיות. הוא קידם את עצמו יופי. אז הוא מנסה לצאת בשליטה כאילו של החיים. אבל די, אתה גם בן אדם, זאת אומרת, גם מטפל הוא בן אדם. הוא מרגיש רגשות. זה סגנונות שונים של, שוב, זה תלוי בסגנון. מבינה, יש סגנון של מטפלים שיותר משתפים, עושים שיתוף עצמי על אנושיותם, ויש סגנון שקצת פחות. כן. אני לא חושבת שהוא לא עושה שיתוף עצמי, כי הוא בנה את העסק שלו שיתוף עצמי. לא, לא, לגמרי עושה שיתוף עצמי, אבל גם השיתוף עצמי הוא עשוי. הוא פשוט מתיש, קצת, הוא קצת טיפוס מתיש. בדיוק. עכשיו, אני קצת, כאילו בסה לי עליה, היא גם יכולה להיות באובר ניתוח הילה הזאת, היא גם יכולה להיות, אבל... היא כן יודעת, אבל ליהנות גם. בדיוק. היא רוצה ליהנות מהרגע, היא כאילו לא מקבלת ממנו את המקום שהיא יכולה להקליל, כי כל הזמן היא גם מרגישה תחת ניתוח, כאילו. את מבינה? אני חושבת שזה כל הזמן... הוא מתישס. יש שם עניין של שליטה. הם שניהם קצת מתישים. אבל הוא מתיש יותר, ואז הוא מוציא את העניין של השליטה, הוא יותר בשליטה רוצה להיות. יש משהו שם שממש לא מסוגל לשחרר שליטה, וכל מה שקשור לזוגיות לפעמים. ולהיות פגיע. מאוד זוגיות זה... רגיש. בין היתר גם לשחרר שליטה. כן. זה לא אומר לאבד את המוח, אבל זה אומר כאילו... קצת. כן. קצת להיות בתוך הדברים שאנחנו עושים, ולא בלנתח אותם. זאת אומרת, סתם, אנחנו יכולות לשבת בבית קפה, ולנתח כל למה לקחתי ככה את הקפה, ולמה הסתכלתי על זה תוך כדי שאת מדברת, ולמה את הסתכלת לשם, או שאנחנו פשוט יכולות להיות בתוך השתיית קפה, ולדבר על הוודא. זאת אומרת, גם כל שיחה יכולה להיות שיחה פשוטה ורגילה, כשאתה מכיר בן אדם. אני חושבת שזה נכון קודם כל לעשות לעצמנו תמיד אינטרוספקציה, אני חושבת שמה שאנחנו מנסות להגיע אליו גם זה, שזה בסדר להסתכל על עצמך, אבל אל תהפוך את היקום למקום מתיש. כן. זה המון קורה לתלמידות פסיכולוגיה, תלמידים ותלמידות. נכון. הם בשנים הראשונות שלומדים פסיכולוגיה, הם כאילו, יש לה הפרעת אישיות גבולית, אני שמה אותו בדיאסם פה, לא? חיים. כן. חיים. לא שאלו, גם זה שלמד קצת ב-DSM, סבבה, יפה, למד את ספר ההפרעות הגדול, יפה מאוד. אבל צריך שם לקטלג כל אדם, להכניס אותו למשבצת. אבל זה גם שליטה, זה אלמנט של שליטה. לפעמים מפחדים להסתכל על בן אדם ולהגיד, וואו, הוא לא בדיוק יושב לי בתבנית.
כאילו בוא ננסה רגע להבין מי הוא, מה הוא, וזה כאילו ניסיון לפענח, כי אם אני מפענחת, זה לא danger zone. כן. זה לא, כאילו, זה לא אזור של סכנה. זה מביא אותי גם לעולמות של התוכן שעוסק בזה באינסטגרם, זה גם לפעמים מתיש, כאילו כל דבר צריך ללמוד ממנו, כל דבר צריך להתפתח ממנו, כל דבר צריך לקדם אותך, כאילו אם אני לא במסגרת חברים שמקדמים אותי, אז למה אני שם? הכל נורא גם הופך אותנו לעוד יותר אגואיסטים, שוב, כמו הנקודה שאמרתי בהתחלה, זה אגואיזם טהור, כאילו אני אהיה עם חברים רק אם הם מקדמים אותי, אני אהיה עם קבוצה כזאת וכזאת רק אם היא דוחפת אותי, לא, ואם בא לי פשוט להיות עם חברות ילדות שלי וליהנות, שכחנו פשוט מזה שגם אפשר ליהנות. אבל זה גם מקדם אותך בהנאה. לא, את אומרת את זה כי את מבינה את זה, אבל אלה שפריצ'ינג, תעזבו את החברים שלכם שלא מקדמים אתכם, או שאין להם ככה וככה ספרות בעוש, זה ממש לא, אז אל תזה. חזרת זה האנשים, אבל הם לא התפתחות אישית, זה עסקים, מדברים איתך עסקים. לא רק עסקים, הם גם מדברים על התפתחות אישית, כאילו לא להיות... בהיבט העסקי. לא רק בהיבט עסקי, לא רק בהיבט עסקי, בקטע של אתה תמיד צריך להיות, אני יכולה להגיד לך אפילו על עידו, אח שלי, שהיה לו שלב שהוא החליט שהוא במאנק מוד, זה לא היה בשביל לעשות כסף, זה היה בשביל נזיר. כן. הוא החליט שהוא נזיר, זאת אומרת, אוכל רק חלבונים וירקות, יעני הוא סגפן גם באוכל, יש לו לוז, הוא קם בבוקר, עושה מדיטציה, טטטי, טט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 
לחתוך את זה המפיק. אבל אני אמרתי לו, עידו, ואני ממש שמחה שהוא טס לדרום אמריקה אחרי השלב הזה, ופאקינג נפתח לו הצ'קרות של פשוט לחיות. פשוט להיות, לא כל הזמן, מכל רגע ביום צריך ללמוד, צריך לעשות מדיטציה. עכשיו אני לא אומרת את זה רק על כסף. כאילו אומרת, יש לי ביקורת סביב זה. יש לי ביקורת. כן, זה ברור. אבל אני אומרת, יש לי ביקורת. יש לי ביקורת. שזה סביב העניין הזה של לא כל רגע צריך להיות רגע מכונן. אפקטיבי. כן, אפקטיבי. בחייך. כי יכול להיות רגעים של עצלות. או התבטלות. לא, ואז... אבל אם תסתכלת בהיבט רחב יותר, גם זה רגע אפקטיבי, וזה רגע של התפתחות. נכון, כשאתה... אתה מתרגל חמלה עצמית, נגיד. נכון. אבל אני חושבת, שוב, את מדברת ממקום, שאת באמת, גם כמטפלת, יודעת להגיד לאנשים את הגם וגם הזה. אבל אני מדברת על התופעה שבה דווקא גורמים לך להרגיש לא טוב אם את נחה, לא טוב אם את מבזבזת את הזמן שלך על לעשות כיף, לא טוב על זה. אז את לא מדברת על התפתחות אישית, את מדברת על מצליחנות, הישגיות. מצליחנות. את מדברת על זרם שמעודד הישגיות יוצאת דופן, מה זה הצלחה במושגים שלהם, והצלחה במושגים שלהם זה איזושהי חוסר מנוחה, כל רגע הוא רגע של למידה שמקרב אותי ליעד הסופי, ואם אני לא מבינה את הקשר, כן, אז זה לא התפתחות כמו, זה לא התפתחות אישית. את מבינה? זה בהסוואה של התפתחות אישית, הם משווקים, מפרסמים, זה אפילו מתקשר למה שאני דיברתי עליו בסטורי שלי, עם התזונה טבעית ורפואה אלטרנטיבית, כאילו כל הזמן איכשהו גורמים לך להרגיש אשמה, שאת לא מספיק עושה, זאת אומרת, את אוכלת מאוזן, לא מספיק, את צריכה לאכול נקי, את עושה מדיטציה, לא מספיק, את צריכה לשבת בחוץ ולעשות את זה באמת, כאילו כל הזמן זה מלווה בתחושת אשמה שאנחנו לא עושים מספיק. אני בטוחה שאני עכשיו, המאזינים והמאזינות, כאילו הלך רוח סגפני את מרגישה? כן, יותר מדי פריצ'ינג להלך רוח סגפני, בהכל, אפילו אומן אומרים לו, לך, תתבודד, תעשה זה, כאילו הכל נורא קיצוני בכל העולם הסגפני הזה, זה נורא. ואת יודעת מה זה? גבולות. על מה שאני שומעת שאת מספרת את זה, ושוב אני מכניסה את הניתוח. כן, את הניתוח שלי, מתישה קצת. תחת אותי עכשיו? כן. לא אותך. לא, באמת. אלא את התופעה, לא אותך. פחד. שוב פעם, זה פחד. ממה? הקיצון זה פחד מחוסר שליטה. אז אתה בורח לקיצון. בלי להבין שאתה בורח לקיצון. לא, בלי להבין שזה לא הכל או כלום, זה ההסתכלות של הכל או כלום, זה הסתכלות של קיצון, זה הסתכלות של... כי אני מפחד כל כך לאבד שליטה, אז אני אחזיק את עצמי אחוז שילינג כדי לא לאבד שליטה. כי עליות הדבר הזה, מבחינתם, הם חושבים שאם הם ייבטלו, הם איבדו את כל הדרך. כן. מבינה? כמו שאצלך בתחום שלך, אם היא פיג'יינה, היא איבדה את כל הדרך. פיג'יינה יום אחד אכלה חטיפים, נגמר הכל, יאללה ביי, מבטלת על כל התהליך. שלי, אם היא נכשלה, לא שווה בכלל לנסות יותר בחיים. את מבינה? אז זה הפחד הזה מלטעות, מליפול, מלצאת מהמסלול, זה הפחד הזה.
אז איך אפשר לענות על הפחד הזה? איך? בכובע השני שלי. תני לנו כלים. איזה כובע שני? ביטחון עצמי. מהמם. ככה עונים על הפחד הזה. נכון. מבינים שזה לא, אני מעבר להגדרות קודם כל של הצלחה כישלון, מה זה הצלחה כישלון? ואני גם במטרה שלי, המטרה שלי היא רק התוצאה, המטרה שלי היא ליהנות מהדרך, המטרה שלי היא להטיב עם עצמי, להטיב עם עצמי זה בהכרח גם לקבל את החלקים האנושיים שלי. זה בהכרח להתחפשן, זה בהכרח להתבטא לפעמים, זה בהכרח, כן, לפעמים לגולל בלי גם אנחנו לפעמים, אני ואת, קשרות. מאוד קשות עם עצמנו בעניין של מנוחות. נכון. הנה, אנחנו ממש השבוע דיברנו על זה, של כאילו לפעמים אני נעזרת בך כדי שתתני לי את האישור לנוח, ואת נעזרת בי שתתני לי את האישור לנוח. זאת אומרת, וזה אני אומרת, ההשפעה גם, אנחנו מושפעות מהעולם הזה שסוגר עלייך מכל כיוון של כאילו, אוי ואבוי אם את נחה, העולם יקרוס, יאללה, מה יקרה אם ננוח? אני לא חושבת שזה מהעולם במקרה שלי, אני יכולה להגיד לך אצלי, רק על עצמי ידעתי להגיד, כן? כן. אבל אני חושבת שאצלי זה לא מגיע מתוך מקום של מתוך מקום של העולם, לא, אלא באמת מתוך הפחד הזה, שאני יכולה להבין את הפחד החיצוני, כי אני יכולה להיות אותו פנימית, שאם אני עכשיו אוריד את הרגל מהגז, אם זה בכושר שעכשיו פשוט יש לי פריצת דיסק, דיברתי על זה באינסטגרם שלי, ואני צריכה כאילו להוריד עומסים וזה, זה ירד לי הטוסיק, אני אאבד את הכושר, אני אהיה בן אדם פחות, אז זה לא מהעולם, העולם לא מעניין אותי, זה מנטע, פלוס, אצלי זה גם לא רק זה, אלא זה גם באמת שזה מפלט נפשי אצלי, זאת אומרת הכושר הוא המקום שלי שאני בורחת, שאני מבסטת את עצמי, שאני עושה הרבה מאוד דברים, ואז את לוקחת לי אותו, אני לא יודעת לעשות, זה אומר שאני צריכה לגלות, וזה אחד הדברים החדשים שלי, זה לגלות עוד דרכים, יש לי, אבל עוד יותר להרחיב את הדרכים של ויסות עצמי, של להשיג את אותה תוצאה בדרכים אחרות. תבינה? כן. בדרכים רגועות יותר. כן, אבל אם אני חושבת על הקיצון שלי בחיים, זה הקיצון שלי בחיים. זה היה הדבר הכי קיצוני שלי בחיים. מעבר לקיצוניות שלי, מעבר להפרעה שיושבת פה איתי. אבל אני אומרת ברמה התנהגותית, זה הדבר הכי קיצוני שעשיתי בחיים שלי, זה כאילו באמת הספורט. ממש כל הזמן זה, שמתי לב לזה רק עכשיו, שזה מחאות נלקח ממני באותה עצימות. כן. שאני מאוד מאוד פניתי לספורט והרבה מאוד התמודדויות שלי. גם אני, זה ממש המפלט שלי גם. כן. אז אני גם כרגע צריכה לנוח, גם מאימונים, וזה נורא מפחיד אותי. זה נורא מפחיד אותי, גם בגלל איזשהו משהו בריאותי, אני גם צריכה לנוח. וזה ממש מאיים עליי, ואני גם מיד קופצים לי כל המחשבות האלה של כאילו, אני אאבד את כל הכושר, אני לא אוכל לחזור לכוח שהיה לי, אני גם ככה בת 30, וזה יותר כאילו זהו, זה הסוף החיים מבחינת סוף החיים, כן. ייפול לי התחת, שזה פחד ממשי. ייפול התחת, זה פחד ממשי, ואני לא רוצה שיחשבו שהוא שטחי, הוא לא. לבנות תחת זה קשה. כפרה, בניתי אותו. ריבועים בבטן ילכו. אני בניתי אותו. עשרות שנים אנחנו בונות את הכושר שלנו, ואת הגמישות שלנו, הפיזית, שעוזרת גם מנטלית, אבל כאילו זה נורא מפחיד אותנו לאבד את זה, זה משהו שאנחנו ממש נשענות עליו. אז לאבד את עצמנו, אולי הפחד שאנחנו רואים בעולם הוא לאבד את הדרך, את המסלול, לאבד את ההתמדה, לאבד את המטרה, בכל זמן שיוצאים מתוך... אגב, אמרת התמדה, וזו השאלה ששאלו אותנו מהקהל, שאני זכרתי אותה כדי שנענה עליה, אבל אני עוד מעט נענה עליה. אוקיי, יפה. אבל אולי זה באמת הפחד שיש חיצונית לאנשים, זאת אומרת, לאבד את המומנטום, אם אני אנוח רגע, איבדתי את המומנטום. כן, וזה בהכל, אם אני אנוח רגע מהתפתחות אישית, אם אני אנוח רגע מאימונים, אם אני אנוח רגע מהתזונה, אם אני אנוח רגע ממה עוד. אפשר להבין את הפחד הזה, את לא חושבת? אפשר ממש להבין אותו, כי אני... בטח שאפשר, כי המוח שלנו מיד מגן עלינו. אני גם, לא רק זה, אני גם יכולה להגיד לך ממש ברמה הריאלית, שלפעמים זה קורה, זה לא אומר שלא חוזרים בחזרה למסלול. אבל יש משהו בעצירה, שהוא כן מקשה להתניע לפעמים בחזרה את ה... כן. זה לא קל להתניע בחזרה את הגלגלים. נגיד אני הייתי באילת, הלכתי לאיזה סופש לפני זה, והייתי אז בפגישות מאוד מאוד, עד לזה הייתי בכמה חודשים של טירוף, מלא פגישות במהלך היום, הרבה עבודה, טיפולים וזה, וכשחזרתי, היה לי כזה קצת, לא רק קושי להתניע, אלא למה להתניע. זה היה הטיפר, זה היה כאילו, צמרות עכברים, מה יש לך, סי לאילת, חזרתי כאילו קצת פלופי פלופו, ולקח לי זמן בחזרה, כאילו לחזור לאיזה מין בעל אזורי, כן.
שזה גם הקשיים שלי, האישיים. אני יכולה להגיד גם, הנה, יש לי חברה בחופשת לידה, היא עצמאית מהשנתיים האחרונות, זאת אומרת, היא גם רק בהנאה של העסק, ופתאום, וואו, זה ברקס של החיים. וזה נורא נורא קשה ונורא נורא מפחיד, אז גם זה מובן, זאת אומרת, יהיה כל מיני שלבים בחיים שיהיה לנו ברייקים מדברים, ואנחנו נצטרך להניע מחדש, וזה מפחיד, כי ההנאה מחדש, כמו שאת מתארת את זה עכשיו, היא די קשה, זה לא כזה קל, להניע מחדש. היא לא קלה גם כי המיינד שלך בורח, זה לא רק הפיזית, כי מטלות, את יודעת מה צריכה לעשות. נכון. אוקיי, זה ברור, אבל זה נראה לי קשה, כי משהו קורה בהפסקה, לא עליו דווקא בטלה של שעתיים, זה לא מה שאנחנו מדברות, אנחנו מדברות נגיד על חופשה, בטלה יותר ארוכה. ששם משהו שמה, קצת כזה, המוח שלך נפתח למקומות אחרים. כן. וזה יכול להפחיד הרבה אנשים. אבל אני סבבה עם זה. כן. אז אני, בתחום שלי, אני אוהבת להגיד לבנות שלי, שאם אתן שומעות, תזכרו את זה תמיד, שפשוט תמיד חוזרים בארוחה אחת. ארוחה אחת מאוזנת ואימון קצר אחד. זהו, כאילו משהו אחד, וזה מתקשר לתוכן שאת העלית השבוע, של פעולה אחת קטנה. המינימום המקסימלי. בדיוק. תסבירי להם. המינימום המקסימלי זה הצעד הראשון למשהו שאני יכולה לעשות, שמביא איתו בדרך כלל עוד צעדים. המינימום מקסימלי, נגיד יש לכם יום שקשה לכם להתניע את עצמכם מלעשות משהו, אתם אומרים לעצמכם, אני עושה רק את הדבר הזה. והמינימום הזה, או את הדבר הזה שאני חייב בדרך כלל לעשות, והמינימום הזה מביא איתו בדרך כלל עוד תנועה לעוד דברים, כי נפתחת הקלווי, וגם אולי להיעזר בחברים שעוזרים לכם לעשות את זה. אני ונטה מאוד נעזרות אחת לשנייה, קבוצת תמיכה, מאז 2020. לא הייתי יכולה לשרוד עסקית לדעתי בלעדייך, גם אני חושבת במובן מסוים. כל העצמאות, את כל הדבר הזה. היום אני יכולה להגיד שיש לי גם את הקולגות, לא באמת. כן, אבל באמת. היום יש לי את הקולגות המטפלים, חברים שאני דנה איתן גם על... סליחה שיש לך את זה. כן. זה מהעולם שלך. בדיוק, מהעולמות שלי. אבל נטע הרבה פעמים עונה לי לבדידות הזאת של מקבלי ההחלטות, והבדידות הזאת של לנהל עסק. נכון. פשוט רגילה אליה מגיל 20, שזה מטורף. באמת עשור מרגישה את הבדידות של מקבל ההחלטות, גם כשהיה לי צוות וגם כשהיה לי אנשים פרונטליים שאימנתי, אף אחד לא מלמד אותך לנהל עסק, גם אתה איש מקצוע, זאת אומרת את מטפלת, אבל את גם צריכה לנהל עסק כפרה. אני הייתי מאמנת כושר בהתחלה, ואז גם הליווי התזונתי, אבל כאילו יש גם את הפן של הניהול עסק. אני גם מרגישה שבמיוחד בתחום שלי זה גם קשה לנהל עסק ולהיות מטפלת, לא שאני חלילה מזלזלת בשלך, אבל זה פשוט בגלל שיש את האתיקה כל הזמן. כן, של איך משווקים את זה בצורה אתית. זה גם סיפור, וזה גם העניין של אתיקה, של מצד אחד את רוצה להיות מקום לבן אדם, מצד שני את מנהלת עסק. כן. זה... כן, כי עדיין צריך כסף. עדיין צריך, ולך נורא קשה, זאת אומרת, נטע, אני יכולה להגיד עליה, היא לא מוכוונת כסף, זאת אומרת, מאוד מוכוונת המטרה, על הזור הזה, ואז העניין של הכסף צריך גם אותו תמיד לשמור, כי אחרת לא יהיה איך שנטע תטפל באנשים, אם לא יהיה כסף בעסק הזה. כן. אבל אני חושבת שבשנים האחרונות ממש לא למדת את זה. כן, עשיתי שיפור. הבנתי פשוט שזה לא סותר אחד השני. לא, להפך. שככל שאת מתוגמלת יותר, יש לך גם יותר כוח ואנרגיה ורצון לתת יותר. זאת אומרת, זה חשוב. צריך גם שיהיה את התגמול הזה. נכון. לגמרי. כן. אני די ענינו, תוך כדי, על השאלה ששאלו אותנו, שזה נראה שאנחנו מאוד מתמידות בכל דבר שאנחנו עושות, זאת אומרת גם כבעלות עסקים, גם בכושר, וזה נכון, אגב אנחנו מתמידות בכושר ותזונה, אנחנו מתמידות בעסק, אנחנו אפילו מתמידות ביצירת תוכן, שזה הדבר הכי קשה בעולם להתמיד בו, שתדעו, במיוחד בשנים האלה. כל הגלים. כן. כל הגלים, ואין לנו גם, מה לנו יש מוטיבציה וחשק? כלום. אין לנו גם לפעמים השראה בתקופות כל כך קשות, כן, אבל בסדר. כן. לא נתלונן. כן, לא נתלונן. אבל, מה שנטע אמרה, אני ממש אהבתי את המינימום המקסימלי, ממש אהבתי, וזה בדיוק זה. זאת אומרת, אני לא נתתי לזה את השם, את רואה שאת נותנת שמות? לפעמים יש לי קאץ' עידו, תזכור. המינימום המקסימלי. לא, אבל באמת יש לך קאץ' פרייז. כן. למה שבדיוק אני אומרת בתחום שלי. זאת אומרת, תעשי ארוחה אחת מאוזנת. כבר חזרת ללופ. תעשי אימון אחד, הופה, הרגשה טובה וזה וזה וזה. זאת אומרת, אני תמיד אומרת, כל יום ביומו, כל ארוחה בארוחתה, ככה אנחנו מתמידים. בארוחתה. כן, כל ארוחה בארוחתה. כל אימון באימונתו. וכל סטורי בסטוריותו. וכל ריל בריאליותו. ריאליותו. באמת, כאילו, כי לפעמים
זה מה שבדיוק גורם להתמדה, שאנחנו לא עסוקות בטווח הארוך, אני לא מסתכלת ואומרת, מעכשיו אני יוצרת תוכן. וגם לא 0 ל-100, כן. מעכשיו אני יוצרת תוכן לנצח, לא, זה נורא מלחיץ. אני עסוקה בסטורי הבא, בריל הבא, נכון? בסדרת תוכן הבאה, ברעיון הבא. כן. ואני חושבת שכשלומדים להתמיד במשהו אחד בחיים, אפשר להלביש את זה על עוד דברים. בדיוק, ואז צריך לשאול את עצמכם, במה אתם כן מתמידים? בדוק אתם מתמידים במשהו, אני גם אומרת לבנות שלי, מה אפשר לזה? כן, את מתמידה בארוחות לא מזינות נגיד, נכון? מתמידה בלאכול ג'אנק, נכון? אז אפשר גם להתמיד הפוך. את מתמידה בלא להתאמן, נכון? אז אפשר גם להתמיד הפוך. נכון. נכון? יפה, אהבת? נכון. כן, אבל זה הם יגידו לך, זה לא קל, לא קשה לי להתמיד שם, אתה מבינה? נכון. הם יענו לך, אבל פה יש קושי. בסדר. הקושי הוא בזה שזה מלחיץ כשמסתכלים בטווח הארוך, באמת, אני באמת אומרת. כאילו בחיים אני לא אוכלת אותו במסעדות. צודקת, לא, לא, צודקת. טווח קצר, אז אם אנחנו מבינות משהו נכון, זה קודם כל המינימום מקסימלי, ולהסתכל, כאילו קטן, קצר טווח. אני גם חושבת שזה משהו שאפשר אגב ללמד מגיל צעיר. זה להיות, מה זה התמדה בעיניי? בדיוק ראיתי השבוע גם של מישהו שאנחנו מכירות שדיברה על זה. אוקיי. זה להיות שם גם כשבא לכם וגם כשלא בא לכם. בדיוק. זה משהו שצריך להכיר. לא חייבת באותה עצימות כשלא בא לכם, ולא חייבת באותו השקעה או באותו אנרגיה, אבל זה ידרוש מכם גם להיות בימים שלא בא לכם באותה מידה. נכון. אני כן אגיד מניסיון שזה לא בא אף פעם, לפחות מהתחושה שלי, אלא זה פחות בא. נכון. לא הרגשתי שאף פעם אני עושה משהו שבהתמדה שלא בא לי אותו בכלל. יש דברים מסוימים שבא לי. יש. בתוך הדבר הזה. כביסה. לא בא לי אף פעם לעשות כביסה. היום נתתי את זה דוגמה למישהי מהקבוצות שלי. היא שלחה, נטע ממש קשה לי שאת אומרת שאימון גורם להרגיש כאילו עלייה אנרגטית ושזה כיף, ובסופו של דבר מרגישים יותר טוב ביום של אימון. אני מאוד מאמינה בזה, ואני גם מאמינה שאם את מתאמנת מאוד מאוד מתחילה, את עוד לא מרגישה את זה. זאת אומרת, קשה לך עוד האימון עצמו, את צריכה רגע קצת להפוך, להרשות לעצמך להיות מתחילה, ואז את מתאהבת בזה, אבל היא אמרה, לא נכון, אני גם שנים אחורה התאמנתי, אני אף פעם לא נהנית מזה, אז אמרתי לה, תקשיבי, חשוב לך להיות חזקה, חטובה, בריאה, את רוצה את זה בתוך החיים שלך, גם לי לא כיף לבשל, ולא כיף לי לשטוף כלים, ולא כיף לי לעשות כביסה, ולא כיף לי לנקות את הבית, אבל חשוב לי לחיות בבית נקי, אבל היא גם לא חייבת ליהנות מהדבר עצמו, היא יכולה ליהנות מהאפקט של הדבר עצמו. זה מה שאמרתי, אבל כן חשוב לי שהבית יהיה נקי, וכיף לי שהבית נקי, נכון? כיף לך להסתכל במראה ולראות קצת חיתוך וזה וזה, נכון? אני חושבת שפה נכנס גמישות מחשבתית. לתפיסתי, חוץ מדברים שיש בהם אכזריות וזה, אני יכולה למצוא הנאה בכל דבר. אני למדתי תקופה, אני גרועה מאוד במספרים, ואמרתי, הנה אתה זוכרת את זה? כן. אני הלכתי ללמוד אלגוריתמים. הלכתי לקמפוס, לדעתי היה בתחילת המלחמה, לא, כן. לא היה לי מה לעשות, אמרתי יאללה. בקמפוס אייל. כן, בקמפוס אייל. מה זה אלגוריתמים? להגיד לכם שהחזקתי? לא. אבל אני תמיד בתפיסה שלי, כן, אומרת, מה אני יכולה ליהנות מהדבר הזה? בכל דבר, גם מאז שהייתי תלמידה. מה אני יכולה למצוא פה כיף? נכון. מה אפשר, מה טוב פה? זה אגב, ככה גם. מה מלמד? לגמרי. וגם ללמוד שזה פחות הקטע שלי, למדתי משהו. בגלל זה, אגב, גם חרטות אין לי. תפיסה שאני אומרת בקליניקה. אני אומרת, אין לי חרטות. כשאנשים אומרים לי, יש לי זה, אני אומרת, אני לא מאמינה בחרטות. למה? כי א', זה בזבוז אנרגיה מיותר. מוחלט. אוקיי? מיותר. אני מסכימה איתך. ב', הכל בנה הביא אותי לאיפה שאני. טובה ולרע. היו טעויות, היו דברים שלמדנו מהם, היו כישלונות. כן. היו דברים שהיו פחות טובים, אבל גם מהם למדנו. אפשר לתקן, אפשר לשנות, אפשר לעבוד ברוב הדברים. אפשר. היית בריון בבית ספר? נכון, יש לך אולי חרטה על זה? סתם לדוגמה. יש לך אפשרות לתקן חבר. בדיוק, תלמד מזה. ותעשה מזה משהו טוב. בדיוק, תהפוך פתאולות, תוציא תוכנית. תספר שאתה היית בריון. למה אף אחד לא עושה את זה אגב? למה בריונים לא יוצאים ומספר מה הייתי בריון? זה לא יתפוס באמא שלך. וואו. בוא נציע את זה לכאן 11. יאללה. הייתי בריון. הייתי בריון. זה יותר טוב. וואו, איזה סדרה, בטח. לא הייתי קורבן, זה לעוס. מבינה? כולם קורבנות כל הזמן. הייתי בריון. הייתי בריון. ולקחתי את זה למקום אחר. וואו, יפה. אז זה מה שהייתי רוצה, זאת אומרת, שנהיה על הדבר הזה. ואני גם חושבת שכשאנחנו מודעות עצמית, אנחנו בחרטות, אבל עזבי, לא נחרוג לחרטות, אני אחזור להתמדה. אז אני חושבת שגם התמדה מילדות, אם מטמיעים את זה בך במשהו אחד, ללכת, אם יש לך איזשהו, לפעמים, נכון, ההורים היום עם כל המתירנות שלהם, ולא רוצים להיות סמכותנים, כאילו יש כל מיני סוגים של רות, כן. אז הם כאילו, הילד לא נהנה, מבטרים לו קצת מהר מדי. כן, לא, תנסה כמה זמן, תתנו לו מינימום זמן,
לא תרצה, מצוין נלך. בוא תספר לי מה אתה נהנה יותר, מה אתה פחות נהנה, דברו עם הילד, נכון, אוקיי? אני רוצה להגיד שאני התמדתי בחוגים. ברור, גם אני. בחוג זה מה ריצות, הספורט התעמלות. לימד אותי התמדה. אין על ספורט! הייתי... לא, סתם, בדיוק. אבל באמת, אין על ספורט, זה באמת מה שהכי מלמד אותי. לא, אבל הייתי נכנסת למים, באמת אתה זורקת אותי למים, חורף, גשם זלעפות, לא מעניין אותי. בא לך, לא בא לך, יש אימון. נזרקת למים, מה בדיוק, קרה? בא לנו, לא בא לנו, יש אימון, סתם, וינגייט. בדיוק. שולחת אותך, וינגייט, חום של אלוהים ישמור. בא לך לרוץ, לא, בגלל כמה זה אני ורצת. רצתי מאחור, לא אשקר, התמדתי, אבל רצתי מאחור. איזה מאחור, רצת ראשונה לא, כמו באימונים מניאקי. בשדה אני לא באימונים לא התאמצת. לא רציתי. עוקפת את כולם, לא בסיבוב, רציתי. לא רואה ממטר. זורקת זין ועוקפת את כולם, זה היה מאוד קודם כל קימות על החיים, אני מאוד נהנית מזה. אבל ברצינות, זה כאילו גם כשלא נעים, גם כשלא בא, ומילדות לנסות לעשות משהו. הייתי מציעה לכם, זה פשוט לנסות משהו, מספיק זמן, אז תחליטו, כאילו, גם כיף לכם, לא כיף לכם, תנו לזה איזה חודש לפחות, תראו איך זה מרגיש. תראו איך תרגישו אחרי החודש הזה. אולי כיף זה גם overrated כבר, אולי אנחנו משתמשים בזה כבר לרעה. לא הכל כיף בחיים. אבל אני גם חושבת שאפשר למצוא כיף. אפשר למצוא כיף, אני מסכימה, ואני ואת עושות את זה. בדיוק. כי אני כזאת כי אני רוצה להסתכל ככה. כי אנחנו רוצות ליהנות כל הזמן. כן, זה גם בעיה. אגב, זה בעיה אחרת. זה גם בעיה. אי אפשר כל הזמן להיות בהנאה, ואי אפשר כל הזמן, אבל את עושה דברים שאת לא אוהבת. נכון. כל הזמן. אנחנו פשוט, מה אנחנו עושות? מה שאני גם מלמדת אותנו, אנחנו עושות צימוד לעוד פעולה. נגיד, את מנקת הבית, את שמה פודקאסט שאת אוהבת לשמוע, או מוזיקה. אנחנו צריכות עכשיו להניע את עצמנו, הנה אתמול, התקשרת אליי גמורה מהשנץ. התניה קלאסית, כן, סליחה, זה המילה. צימוד, התניה קלאסית, לא משנה. סבבה, בסדר. אני קוראת לזה צימוד. כן, היא צודקת, לא, זה צימוד. אבל anyway, נטע התקשרה אליי אתמול, גמורה מהשנץ, לא היה לך כוח, ואז מה אמרנו? יאללה, שימי מוזיקה, תעשי קפה, תתשבי על המחשב. מה קרה? עשיתי, אבל את המינימום מקסימלי. בסדר? מותר. לא, אני בסדר. אני נותנת דוגמה גם לא לזה, אבל אני למשל, הייתי חייבת להוציא קבלות, זה מה שהיה חשוב. בדיוק. אז הוצאתי קבלות. המשימה שנואה עליי בעולם. פעם בחודשיים לאסוף חשבוניות למע"מ. וואו, אני יכולה להרוג, כאילו אם לא מגיע הדקה ה-90 של ה-90 של הרואה חשבון כבר כועס עליי, אני לא עושה את זה. כי זה לא כיף לי. עוד משהו, ילד פה משהו. מה? תנסו להבין מה מפריע לכם מלהתמיד. אוקיי? אני אביא דוגמה. לא, באמת. מה עוצר אותי מלהתמיד? נגיד, אני ניגנתי גיטרה, כשהייתי יותר צעירה, ביחס להרבה דברים שהתמדתי, בזה לא התמדתי. אוקיי, אני מניחה את זה פה. למה? אז כשאני מסתכלת היום בראייה רטרוספקטיבית למה לא התמדתי, כי זה היה גיל, שהכל היה סוער סביבי, אוקיי? אני חושבת שהמוטיבציה של זה הייתה מוטיבציה חיצונית, להיות אחת שמנגנת בגיטרה. אוקיי. אמיתי! הגיוני, מוטיבציה לא הייתה פנימית. זה לא היה חזק מספיק זה לא היה חזק. בשביל להחזיק את זה, פלוס היה לי מורה מעצבן מיושן כזה, שלא הביא שירים שאני רוצה, אלא לימד אותי הסימפוניה התשיעית, מה אכפת לי? אוקיי? תן לי משהו שאני אנגן לאנשים בחוץ. תן לי, אני רציתי כלי חברתי. כן, כלי חברתי. משהו יעני זה. אז כן, זה מעניין. אז צריך לחקור מה מפריע לך להתמיד. פלוס הייתי טינג'רית, מה לעשות? טינג'רית, אוקיי? העולם שלהם סוער. אי אפשר להוסיף אתגרים לתוך הדבר הזה. אני רוצה עכשיו לסכם אותנו, כי הגענו מזה, איך אני אוהבת את הגלישות שלנו, וואו. אבל באמת... מעניין לי מי ששומעת אותנו גם עם גולשות כאלה. נראה לי שכן. אני חושבת שכן? כן. שומעים ושומעים. אנחנו גם הפרעת קשב היפראקטיביות, הנושאים אצלנו קופצים, אבל הכל מקושר להכל. נכון. כי אני הצפתי את העניין של ההתפתחות אישית, שלפעמים זה בלתי כבר. כאילו די, אפשר גם פשוט לחיות. אפשר פשוט ליהנות. לא התפתחות אישית כמו... אני לא הייתי מדייקת את אפילו יותר. סגפנות. ההתעסקות... יתר. די. זה קצת כאילו... כן. לתדקור. אני אוהבת משפט שלך שאת תמיד אומרת, אני אצטט אותך. נו. שגם סיגר הוא לפעמים רק סיגר. זה לא שלי, זה של פרויד. לא, אבל את כאילו אוהבת לצטט את פרויד, אז אני מצטטת אותך, מצטטת את פרויד. והם חושבים שאני מעריצה, אז הכי מצחיק, אמרתי את זה באחד למדריך שלי, והם חושבים שאני מעריצה את פרויד. לא כפרה, זה שאני יודעת לצטט בן אדם, דווקא לא את לא. אומר שאני מעריצה. לא, ודווקא את באמת לא, כאילו את לא מאמינה בגישה הפסיכותרפיסטית לא עומדת בפני עצמה ולא לבד, כן, זה בטוח. אוקיי. אבל העניין הוא, הנקודה במשפט הזה זה מדהים. כאילו, אבי הניתוחים אומר את זה. לפעמים אפשר פשוט שאני ואת נהיה ביחד ונשתה קפה, ופשוט נהנה. ואין לזה מתה. כל היום מתה. אני אפילו אוהבת שאני מחבאת את החלקים האלה, ואצלי זה מאוד קשה, כי אני מטפלת. אבל אני אשכרה מחבאת את החלקים האלה. כשאני נמצאת עם אנשים, אני מחבאת את החלקים האלה. לא כל הזמן אני מנתחת אותי. לא, אני עושה דילית. אם לא התבקשתי לעצה, א', אני משתדלת לא לתת אותה בחיים. אוקיי? אם לא שאלו אותי שום דבר. גם אם אני מנתחת בראש, אני לא מוציאה את זה
התנהגותית, כי לא הייתי רוצה שיעשו את זה לי, הייתי בצד השני, זה לא נעים. כן, זה לא נעים, בלימודים שלך שכל היום אוכלים לך את המוח, די, מותר לך גם להוציא מילה בלי לחשוב על זה 10 פעם. בדיוק, הפרדה קוגניטיבית, כל היום. תסתמו. תניחו לי. כאילו, גם אני אגב בקליניקה כמטפלת, אם נגיד אני רואה יש נקודה שאני שמה לב אליה, יש קושי של מטופל, אבל אני רואה שיש שם משהו שהוא כאילו, שהוא מציק לו בתוך הדבר הזה, אני משחררת, אני לא, כי זה לא הזמן הנכון, זה לא המקום הנכון, אולי זה לא גישה הנכונה, הכל בסדר. ולדעת לשחרר זה לא פחות קשה מלדעת לנתח ולהחזיק. שזה גם מה שדיברנו על המנוחות. זה הדבר הכי קשה. שזה גם מה שדיברנו על המנוחות, לדעת לשחרר, להרפות מעצמנו. כן. זה קשה. כן. טוב, אני חושבת שהפרק הזה יצא נפלא. מופלא. אז אני ממש הייתי רוצה שתגידו לנו איפה ההתפתחות האישית הזאת, כאילו, האם בכלל יש לכם זיקה לזה? אתם מתעסקות בזה, מתעסקים בזה? האם אתם עסוקים בלפתח את עצמכם כל הזמן? האם אתם מרגישים את העומס הזה, שכאילו לוחצים עלינו באיזשהו מובן מבחוץ, כל הזמן להיות עסוקים בלהתקדם, להתפתח, להצליח, לשנות את עצמנו, כאילו גם כל הזמן מוכרים לך דברים, כל הזמן, אנחנו חיים בעולם הזה. כן, את הלחץ, מרגישים את הלחץ הזה? מעניין. שתפו אותנו. בדיוק, ואנחנו גם באותה הזדמנות מזכירות לכם ולכן, תדברו על נטע ונטע, תשתפו את נטע ונטע בכל מקום, לא מתוך המגלומניות שלנו, שבלי הנאה שיש גם, בדיוק, אלא מתוך זה שאתם מאמינות, וואלה, אתם נהנות, בא לך יש חברה שחפשת פודקאסט, וואי, את חייבת לשמוע את נטע ונטע. כן. טוב? לא, וגם תקדמו דברים שאתם חושבות שמורידים פרס, נגיד, כמו שדיברנו היום, או דברים שאתם מאמינות בהם, והם טובים, תפיצו אותם, כאילו במקום להגיב לדברים רעים, או דברים שמעצבנים אתכם. קדמו תוכן חיובי. יס קווינס. יס בייבי. ואנחנו ניפגש בפרק הבא של מה הקטע? עם נטע ונטע. כזה לא סיומות, אני חזרת. אולי החיזונים זה הקטפייס. זה הקטפייס.